אז שלום לכולם, ברוכים הבאים לשרשרת גברים בערוץ סיפור 555, הפודקאסט של יעל מילו, ולי קוראים אילן שרון, אני היושב ראש של עמותת דרך גבר לגבריות מטיבה, והיא הוקמה בזכות פסטיבל שיבה, שנמצא פה איתי רפיק ידידיה. אני מה זה מתרגש שאתה פה איתנו, והנושא של ההרצאה שלך זה איך הורדתי הרגלים מזיקים. ואני רוצה להתחיל עם השאלה הראשונה, שהיא בשנות ה-90, אז הגשמת למעשה חלום שזה נמצא היום אצל המון המון צעירים. היית סלב. אז אני רוצה לדעת איך זה היה בשבילך. אני חושב שזה ידוע שלהיות סלב זה לא כיף. נראה לי שרואים את זה עליהם. במיוחד בתקופה הזאת שיש המון פפרצי וכל מיני ניג'וסים כאלה ציבוריים. גם אז, שהייתה תקופה יותר תמימה, זה פשוט לא היה כיף. והבנתי שאני בעצם, אני בן אדם מופנם סך הכל, אני לא כזה ליצן. למדתי להיות שטוטניק, ושחקן, אבל היה לי, בגיל 29 פתאום הבנתי שהרבה כסף זה לא מביא, אנחנו לא באמריקה, הרבה צרות וכאב ראש זה כן מביא, ובאותה תקופה גיליתי את עולם המדיטציה, ופתאום הבנתי, הכי כיף לי בתוכי, כל הלהשפריץ את החוכמות שלי ולנסות להיות משעשע, זה זר לי, ובעצם עשיתי החלטה, לקח לי זמן עד שהיא התממשה, כי עוד הייתי תלוי בזה לפרנסתי, אבל הייתה לי החלטה להיות יותר מופנם, להיות בשקט. ואיך פתאום, איך צץ פתאום הפסטיבל הזה, שיבה לגברים בלבד? איך זה פתאום נולד הדבר הזה? עסקתי בגבריות חדשה, בכאבים של הגבר, שלא דוברו. בתקופה ההיא, בתחילת שנות ה-2000, בסוף 90, היה שיח סביב נשיות, העצמה נשית, לתת לנשים קול, והגברים נתפסו כמי שהקול שלהם במילא שם. אנחנו פריבילגיים, אנחנו שולטים. ולאט לאט נחשפתי לאיזה תדר שמגיע מאמריקה, מהניו אג' הקליפורני, של הכאב הגברי, הדיכאון הגברי הסמוי, על זה שגברים יותר מתאבדים מנשים, שהם לא יודעים לדבר את הסבל שלהם. ובאותה תקופה נחשפתי לרעיון הזה של מעגלי גברים. אז היינו אז באשרם במדבר, הקמנו מרכז רוחני, והייתי מפגיש את הגברים למעגלי גברים, הם לא ככה אהבו לבוא, אבל זה היה חלק מהעבודה, לדבר רגש, וגיליתי עד כמה הגברי לא יודע לדבר את הרגש שלו. גברים אין להם שפה רגשית מפותחת. אז בעצם ממעגלי הגברים האלה התפתח שיבה. כלומר, הבנתי שבשביל ליצור שינוי אני צריך לקרוא קריאה גדולה. ובאותה תקופה אנשים באשרם החליטו לעשות פסטיבל שקטי, שקטי ושיבה, זה האין והיאנג בתרבות ההודית. כן. שיבה הוא האל, שקטי האלה, ביחד עם צמד. אמרתי, וואו, אם הם עושות שקטי, אנחנו נעשה שיבה. וכך קרה שבמרץ 2003, לפני 23 שנה עוד מעט, התפצלנו. הנשים היו 300, הגברים היו בוואדי 30, ואגב, היחס הזה של פי 10 פחות נשמר לאורך הרבה שנים. שקטי הגיע בסוף להיות 1200, 1500 נשים, והגברים במקרה הטוב היו 150. היום אתה ואני יודעים ששיבה כבר יצליח להביא 500 גברים, והרעיון הזה הוא מאוד כבר במיינסטרים, אבל ההתחלה הייתה קשה. כן, מה שלי נורא באופן אישי קסם מההתחלה, אני בסך הכל 7 שנים
בפסטיבל הזה מאז שבאתי פעם ראשונה לירדן ב-2018, ומה שאותי בכל אופן מהרגע הראשון הדליק זה העניין הזה של ההתנדבות, של הנתינה, שלמעשה אף אחד לא עושה עליך איזה סיבוב או קופה, וזה הכל בהתנדבות, והמקל כל פעם עובר מהפקה להפקה, וכל אחד מגשים לו איזה חלום, איזה משהו, אחד רוצה ככה, זה כל פעם משתנה, וזה איך התדר הזה של ההתנדבות, ולא לעשות מזה ביזנס, וגם אני יודע שבאיזשהו מקום אתה כאילו, זה נהפך לעמותה, כלומר שאתה הלכת צעד אחורה, ואיכשהו נתת את זה, איך שאומרים, לטובת הכלל, לטובת הקהילה. כן, אחד העקרונות הראשיים היה שאין גדול ואין קטן בשיבה. כלומר, גם החדשים ביותר יכולים לתת עצה או לקחת תפקיד. וזה משהו שעבד, זה משהו ממש מהפכני, כי הגבריות היא מאוד היררכית. אנחנו נמצאים בתפיסה כזאת שהגדול יודע יותר, וזה גם בצבא זה ככה, ובארגונים, שאתה נכנס לעבוד בארגון, מי שהיה לפניך הוא יותר חכם. והרעיון להפוך את הכיוון, זה להגיד כולנו שווים, הגברי הוא מאוזן בינו ובין עצמו, כלומר בכולנו יש ילד קטן, בכולנו יש זקן חכם, בכולנו יש את כל הדמויות, ואף אחד הוא לא יותר מהאחר. ובגלל שאני הייתי המפיק הראשי, אז הייתי צריך לגלם את התובנה הזאת, כי הסתכלו עליי, האם אתה בעצם עושה, כמו שאמרת, עושה עלינו סיבוב, האם באמת אתה חושב שאני שווה לך, למרות שאתה כבר מפיק את זה 3 פעמים, ואתה, כן, האידיאולוגיה שלי עד היום, זה שאני ואתה, אילן, אתה 7 שנים, ואתה באת פעם ראשונה, והתייחסו אליך בכבוד, כאילו אתה ותיק. וגם לוותיקים מתייחסים כאילו הם לא יודעים כלום. הדבר הזה הוא מנרמל, זה יישור קו, כולנו אותו דביל, כולנו אותו חכם, כולנו אותו יפה, כולנו אותו מכוער, בוא תן חיבוק. איזה כיף. קצת רחוק, לא יכול לחבק. אבל זה באמת אחד הדברים באמת בשיבה, שאתה רואה הרבה מתחבקים, ואני, מכיוון שאני מכיר אותך באופן אישי, אתה לא, בכלל אתה לא בקטע של חיבוקים, יש כאלה שמחבקים אותך וזה, ואתה באיזשהו מקום אני מרגיש כמו איזה סברס, יאללה אל תתעלק עליי או משהו כזה, למרות שהלב שלך הוא ענק. כן, יש לי פשוט בעיה אישית עם מגע. זה משהו שקשור לאיזה סוג של לקות, יש לי איזה לקות כזאת, הפרעת קשב כזאת, אבל זה רק מוכיח ששיבה גדול ממי שעושה אותו. כלומר, אם זה היה תלוי בי, גברים היו יושבים ורק מדברים. והנה, שיבה זה מרחב שמתחבקים בו הרבה, כי הוא היה מרחב שאפשר רעיונות וחידוש, כל הזמן באו מלמטה אנשים חדשים והביאו את החוכמה שלהם, לאט לאט. אתה יודע איפה ראיתי את זה? בגלי צה"ל, שירתתי כנער, כחייל, וראיתי את התובנה שבכך שכל הזמן מגיע כוח אדם חדש מלמעלה, ויוצא הוותיקים מלמטה, וזו התחדשות, ואני חושב שעמותת דרך גבר שמפיקה את שיבה, יש בה את הדינמיקה הזאת של ההתחדשות. כל הזמן מגיעים אנשים חדשים, מתלהבים, אוהבים אותנו, ונכנסים פנימה ומביאים את הרוח שלהם. הנה עכשיו כבר משנים את השם שיבה לפסטיבל דרך גבר. לכאורה הייתי צריך לכעוס על זה. היי, זה אני המצאתי לכם את השם. אבל האמת, אני גאה בכך שהדבר הזה עוד חי ומשתנה ומתחדש. כן. זה לי באופן אישי באמת החוויה
ש, ש, וזה כל כך הרבה אנשים לא מבינים את הקטע, אומרים מה זה הקטע, מה אתם הומואים? כל הזמן אני שומע את זה, מה הסיפור שלכם, מה זה רק גברים לבד? ולי החוויה, לי באופן אישי, הייתי בפסטיבלים מלא עם גברים, עם נשים, פסטיבלים, you name it, אבל החוויה שהייתה לי בשיבה לא הייתה לי בשום מקום, וזה משהו שהאמת עד היום עברו 7 שנים, אני לא מצליח להבין את זה, ואני זוכר שהיה הפסטיבל של ה-20 שנה, ששיתפתי אותך, אמרת לי, היה לך התגלות, ועד היום אני לא מבין מה זה התגלות, אני לא יודע מה זה התגלות, אבל אני בוודאות יודע שזה לא רק לי, אלא למלא גברים קורה זה משהו מיוחד, ויש גם היום המון נשים שהן רוצות שהבעל שלהם ילך לפסטיבל שלנו, שהן מרגישות שזה משהו אחר, כאילו שזה, וזה פשוט, אתה יודע, זה mind blowing, זה באים באמת 200-300 גברים, אתה מסתכל כאילו מהצד, מה יכול, וזה כל פעם פלא מחדש, ואני זה פלא, באמת אני חושב מאוד היה לך שהמצאת אתה יודע, את האקזיט הזה, זה אקזיט. כן, הלוואי שהייתי עושה ממנו כסף. תשמע, זה לא כזה, אתה אומר, אני לא מבין את זה, אני לא מבין, זה התגלות, אבל זה גם קצת רציונלי. בוא, תקשיב, תזכור את התשובה שלי, כי אתה תראה, זה האמת. גברים במרחב של נשים שמים על עצמם סוג של שריון רגשי, סוג של קליפה, שדרכה הם מסתכלים, אני יותר שווה, אני פחות שווה, רואים אותי, אני מושך, אני לא מושך, היא יפה, היא לא יפה. הקליפה הזאת, כשהיא היא יכולה לרדת רק במרחב שאין בו נשים. אוקיי? אז בעצם, כשהגבר מוריד את השיפוטיות ואת הביקורתיות שלו על גברים אחרים, ואת השיפוטיות על עצמו, אם הוא יפה או לא יפה, ומושך או לא מושך, הוא פתאום נהיה מתוק, הוא נהיה לב. הם מופתעים מכך שקל להם לשתף, ובא להם לשבת במים ולהתקשקש ולרחל ולספר על הבת שלו ועל העובד שלו ועל השותף שלו ועל אמא שלו. למה? רק בגלל שהורדת את קליפת ההשוואתיות, הביקורתיות, הקנאה. כל זה קיים כשנשים, מה לעשות, הן מתוקות, הן מושכות אותנו, אנחנו רוצים להרגיש שווים, וכל הסמטוחה הזאת לא עוזרת להיות פגיע ורגיש, להפך, היא סוגרת עלינו. מה אתה אומר על התשובה הזאת? פנטסטי, נהדר, איך אומרים, למסגר. ואני יודע שהיה איזו תקופה שהבאת את הדבר הזה, אתגר שיבה, וזה נורא מתחבר לי עם הנושא, למעשה, הנושא של איך הפסקתי הרגלים מזיקים, בגלל שזה, אני חושב, עוד פעם, זה אקזיט ענק שלך, שגם, לא יודע למה, הפכת אותו לעמותה, אתה וואלה, איך אומרים, לא יודע לממש. לא, מפזר שפע. בשביל זה, אתה יודע, אני כל כך מתחבר לזה וכל כך מאמין שיש אפשרות לתודעת חוסר, להחזיק, אני מחזיק, ואתה רואה אנשים מאוד מאוד עשירים, אני עבדתי עם האנשים הכי עשירים שיש, שהם מחזיקים חזק, הכל אצלם כזה תפוס כזה, מחזיקים את כל ההון שלהם, עליהם ככה מחזיקים, ויש מי שאתה יודע מפזר את השפע, מפזר את האהבה, מפזר לשנות באמת את העולם, לשנות את התדר, לבוא, וההרגלים המזיקים האלה זה פשוט, עוד פעם, זה אקזיט, ואני מת קצת לשמוע אתה יודע, זה מה שאתה עושה היום, אז זה נורא מעניין אותי. דבר ראשון, באמת אני עובד בעיקר עם גברים, אני כמעט לא עובד עם נשים. יש משהו בשנים של שיבה שמאוד מאוד לימד אותי את הדפוסים הזכריים. אני מכיר אותם גם מעצמי. אבל שנים אני עובד עם גברים, והבנתי שגברים צריכים אתגרים. בעצם זאת הסיבה שנהייתי קואוצ'ר.
נהייתי קואוצ' עסקי בהתחלה, לפני שעשיתי שינוי הרגלים, כי הבנתי שאנשים, גברים צריכים משימות קצרות, עם יעדים ברורים, נכון. לקחתי את זה לשינוי הרגלים, אני עובד עם גברים שיש להם התמכרות לקנאביס, פורנו, אלכוהול, אכילה רגשית, סמארטפונים, ואני עובד איתם באופן מאוד לא רגשי, מאוד לא פסיכולוגי, אלא מאוד מאוד מדיד. שינית הרגל, לא שינית הרגל, 21 יום, יאללה, בוא נעשה 3 חודשים. מותר לך באמצע לעשן, אני מאוד משחק, בעצם פיתחתי שיטה, אתה מבין, רוב המכורים, איזה אופציה יש להם? זה או ללכת ל-12 הצעדים, או לעשות את זה לבד. אין היום מסגרת של אמצע, שהיא אומרת, אנחנו לא 12 הצעדים, אנחנו לא גומלים אותך. כי אתה אוהב את הוויד, אתה אוהב את הפורנו, אתה אוהב את האכילה של 10 בלילה. אני לא רוצה לקחת אותה לגמרי, אבל מצד שני השתלטה עליך. נכון. אז בעצם יצרנו מסגרת, עמותת להתחיל להפסיק, אני מאוד אוהב את השם הזה, כי היא אומרת, אל תיגמר, אל תפסיק לגמרי, תתחיל להפסיק. אחר כך תמשיך להפסיק, אחר כך תפסיק את ההפסקה. כל הגישה המשחקית הזאת עוזרת לגברים, אני אומר לך, אני כבר כמה שנים בדבר הזה, ואני מקבל מכתבי תודה, המקום שלי בשמיים מובטח. אני מקבל כל כך הרבה הודיה מגברים, הם חיכו שמישהו יבוא וייתן להם שיטה, והנה, הוא הגיע, ולאחרונה התחלנו גם עם תוכנית צלולה, יש לי מנחה שמנחה לנשים, אני לא עובד עם נשים, וגם הם חוות שינוי מאוד מאוד משמעותי. אבל איך תסביר את זה שכל פעם אתה עושה אקזיט, ואתה לא, איך קוראים לזה, אתה לא עושה מיליארדים, אתה הופך את זה לעמותה ללא כוונת רווח. אני יודע שבעמותה שלנו כולם מתנדבים, אף אחד, אני כאילו באופן אישי משקיע יותר ממה שהשקעתי בעסק שלי, ואני יודע שאני במצב, אפילו ירדו עליי איזו תקופה שאפילו לא רציתי לקחת את ההוצאות של הדלק, כאילו, והיה בכלל פעם אחת שרציתי שיקנו כרטיסים, אז אני קניתי כרטיסים וחילקתי אותם לחברים. אמרו לי גם, אסור לך לעשות את זה, מה אתה עושה? אבל הקטע באמת שאני מרגיש באמת שאם משהו כאילו חשוב לך, משהו יקר לך, אז הכסף זה פחות מעניין, ובאמת כמו שאני יודע, אתה עושה את בוא נגיד את המחיה שלך וזה מדברים אחרים, ולא מהאקזיטים האלה שאתה ממציא כל פעם מחדש. כן, אני באתי לעולם הזה עם תודעת שפע מאוד מפותחת, אני מרגיש בשפע, כנראה מאז שאני צעיר, אז בעצם אני לא חי בשפע כלכלי, אני גר בדירת שיכון קטנה, אני נוסע באוטו משנת 2008, השפע שלי הוא לא חומרי, אבל התחושה שלי שהיקום נתן לי, קיבלתי מתנות, ו... ואני חי בקטע של לתת חזרה, לא יודע, זה פשוט, ניסיתי אחרת, זה לא ש... ניסיתי להיות עסקי, כן. ניסיתי למנף, ניסיתי למצוא שותפים, ומשהו בי הוא כזה, ואני רואה בך אח לדרך, כי אתה, אילן שרון, אתה דומה לי מאוד מאוד, וזה לא סתם, אני חושב שיש רמה, אני מקווה שזה לא יישמע יהיר, אבל יש רמת התפתחות מסוימת, שבה אתה כבר סיימת לקחת לעצמך, ואתה באוברפלואו, אתה מלא, ואתה עסוק בלתת. נכון. הגעתי לזה, היה לי קריירה בטלוויזיה, תודה, היה לי קריירה, הייתי מנהל בבתי מלון, עשיתי משפחות, יש לי 2 משפחות, אני מאוד מאוד בשפע. אני בא ממשפחה טובה, זכיתי בגלגול הזה, זה גלגול בונוס, יכול להיות שגלגול הבא אני אהיה איזה מסכן בעזה. אבל בגלגול הזה אני בר מזל, אז אני כאילו לא מתעסק בכסף כמעט. מה שמגיע מגיע, מה שהולך הולך, בינתיים טפו טפו באמת אני מסודר, וברוך השם,
זכיתי בגלגול הזה. תודה. איזה כיף, איזה כיף. אז אני אשאל אותך משהו אישי מאוד. איזה אבא אתה? אני אבא יותר מדי רך, ככה אומרת גרושתי, אה, מאוד דיאלוגי, כל הזמן מדבר עם הילדים על מה קורה להם בחיים. Mm. תמיד אומרים לי, אתה צריך יותר גבולות, אתה צריך לתת סנקציות לילדים, אבל אני רואה, יצאו לי ילדים טובים, גם בלי סנקציות. אני אבא מאוד משתף, לפעמים משתף יותר מדי אולי, לפעמים אומרים לי, שמור קצת, אבל כזה אני. חי מאוד פתוח, החיים שלי מאוד מאוד פתוחים, רואים עליי שאני עצוב, רואים עליי שאני שמח. עכשיו נפרדתי מזוגיות, אז סיפרתי לילדים שלי. אבא עושה פדיחות, כן, אבא עושה פדיחות. גם זה, יש לו צדדים לא מפותחים, ובכל אחד יש צדדים מאפנים, ו... וזהו, אני מאוד מבסוט מהילדים, הצליח לי. גם לך הצליח טוב. מאוד הצליח לי, ולא ידעתי שגם בזה אנחנו דומים. בגלל שאני הכי לא של גבולות. הבן שלי הראה לכל הכיתה את הטוסיק שלו, אז השהו אותו, אז אמרתי יאללה בוא נלך למקס ברנר נחגוג. עברו אני חושב איזה 20 שנה מאז והוא לא שוכח את זה, איך אני הפוך על הפוך מכל האהבות בטח זה, אבל אני מה זה גאה בהם. יש לי בנים פשוט מדהימים מדהימים. כן, אה, ילדים עושים הרבה טעויות ופדיחות, והרבה פעמים הורים כועסים עליהם, ואני דווקא מברך, אני חושב שכל טעות, אם, אם הילדה שלי נתפסה, עושה איזה פדיחה, אני מברך אותה, אני אומר לה איזה יופי, כל פדיחה כזאת זה שיעור. נכון. אני רוצה ילדים שעושים טעויות ולומדים את השיעורים, מאשר ילדים כאלה חנונים שמפחדים. אז אני תמיד מעודד, הבן שלי למד במגמת ימאות, והוא נכשל בטסט, שנתיים, זה כמו בגרות. Mm. ארגנתי לו טסט שני על האונייה, וגם בו הוא נכשל. באתי אליו בחיבוק, אמרתי לו, איזה יופי, זה מוריד לך קצת את האגו, זה טוב, תראה, נכשלת פעמיים. והוא כזה, מה בא, איזה שטויות, איזה חרא, אמרתי לו, אתה לא מבין, רק מכישלונות לומדים, לא מהצלחות. איזה יופי, מקסים, מקסים. ובאמת בכל השנים האלה שהיה את הפסטיבלים האלה, אז מה, אז תמיד בסוף זה הצליח, בגלל שמאז שאני כל הזמן, אומרים, הפסטיבל הבא זה הפסטיבל הכי טוב ever, וכל פעם אומרים, וואו, כל פעם זה יותר טוב וזה, ובאמת, כאילו, זה מדהים, כאילו, איך זה כל פעם יכול להשתפר, איך כל פעם זה יכול להיות יותר טוב, ומצד שני אני מרגיש שזה נורא קשה לגברים להגיע למרחב שלנו, כאילו זה כל כך קשה, זה כמו איזה קריאת ים סוף לגבר, כלומר אני יודע, נוקיה, ממלאים, משחקים שם עם איזה כדור, בחיים לא הייתי שם, בחיים זה לא עניין אותי, אני לא מבין בכלל מה הסיפור, ואלפי גברים הולכים בכל העולם לראות כל מיני משחקים שבשבילי, לא יודע, תשלם לי אני לא אלך, ו, וכולה לבוא לסוף שבוע עם תכנים מדהימים, עם מוזיקה, עם מרצים טובים, באמת כל אחד הטופ של הטופ, וזה כל אני כך חושב ש... קשה כל פעם מחדש. אני חושב שהחוויה של כדורגל או להיות קהל בכדורסל היא חוויה של אדרנלין. היא חוויה שבטית, מלחמתית, והיא נותנת באמת עונג מסוים. החוויה שלנו היא חוויה יותר של אוקסיטוצין, היא יותר חוויה רגשית של לב פתוח ואהבה. ובאמת ההבדל בחוויות זה הבדל של עומק ושל משך.
כלומר, החוויה השבטית של הלוחמה, המלחמה, לדפוק את הקבוצה היריבה, זה נורא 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 חזק, אבל זה נגמר מהר. ולעומת זאת, החוויה הרגשית של לשבת באוהל עם גבר ולדבר איתו שיחה אמיתית על היחסים שלך עם הבן שלך, והוא מספר על אבא שלו שנפטר לפני כמה חודשים, זה חוויה, היא לא עוצמתית כמו לנצח בשנייה האחרונה את הקבוצה, אבל המשך שלה הוא מאוד מאוד עמוק ויציב, ובאמת אנשים חוזרים מפסטיבל שיבה, הם מרגישים שמשהו השתנה ביחס של עצמם לגבריות של עצמם. כי גברים לא אוהבים את הגבריות, הם רגילים לקבל הרבה ביקורת על הגבריות, וכאן יש איזה מין וואלה, וואלה, אני מקבל את עצמי, את השערות שיש לי על הגב, שירדו לי מהראש, את הזין שכבר לא כל כך אולי עובד, את העצבים שלי. יש איזה מין קבלה עצמית בעקבות התהליכים האלה, שאתה צודק, אתה רוצה להביא את כל הגברים בעולם, לחוות את החוויה הזאת. אבל אנחנו יודעים שזה כל אחד בזמן שלו, אין קיצורי דרך, מי שצריך לשמוע את השמועה, ישמע אותה, אם מישהו ישמע אותה לפני הזמן ויבוא, יגיד מה זה המקום הזה, לא מעניין אותי. בקיצור, הכל טוב, אתה תמשיך להגיש את החוויה הזאת לאנשים ולסמוך על זה שהם יגיעו בזמן שלהם. כן. וואו, תודה, תודה. ממש זה עושה טוב לשמוע אותך. כאילו, יש לך, איך אומרים, אה, יש לך הרבה הרבה תובנות שהן מאוד מאוד נוגעות בי, ומאוד, זה מאוד אמיתי. וזה באמת אחד הדברים שאני כל כך אוהב בגברים שהם באים למרחב שלנו, שהם אותנטיים, והם מדברים לא סחור חור, מדברים כזה ישר ולעניין, דוגרי. אז זה תמיד כזה עושה טוב על הלב, לשמוע דברי אמת, דברים שיכולים לקחת אותך לאנשהו, להרים אותך, ולא, איך כן. אומרים, מה שיש כל היום, בכל אבל, מקום, שזה רק כן, להוריד אותך. אבל חשוב להגיד שזה לא רק דיבורים, החוויה של הפסטיבלים זה המון מוזיקה, המון עבודת גוף, המון יוגה וריקודים וחץ וקשת וצלחת מעופפת, וגם ים וגם שחייה וגם דיבורים. כן, יש הרבה סדנאות על עסקיות ועל הורות ואבהות ומיניות, אבל באמת החוויה היא החשובה. כן, הפעם הזאת היא באמת, ההפקה לקחה את זה לכיוונים קצת אחרים ממה שאתה אמרת, ויש באמת את בדרך גבר אפשר לראות על הפסטיבל, אפשר לראות כל הפרטים, את התוכניה, את הכל, וכאילו רציתי איכשהו להגיד לך המון המון תודה על זה שבאמת הבאת לעולם את המתנה הזאת, שבשבילי זו מתנה ענקית, זה ריפוי באמת מאוד מאוד עמוק, וגם על מה שאתה עושה עכשיו, שזה עוד פעם, פשוט חובה לכל גבר שרוצה, איך שאומרים, להוריד, ולא בדרך קשה. כן, להוריד את הוויד, והכי קשה לי לשווק להוריד את הפורנו. הרבה גברים מכורים לאוננות מול מסך, ואני רוצה להזמין אתכם בשניות האחרונות שנותרו, גברים, זה ייתן לכם כל כך הרבה און, כל כך כיף להיות בלי הפורנו הזה, וזה תהליך מאוד מאוד פשוט, ותחפשו אותנו ותמצאו אותנו, ולא תאמינו איזה שינוי זה עושה בחיים. וואו. אז תודה, תודה, תודה. אין מילים, אין מילים. אהו. אהו.